תקראו לי מחבק עצים, מנקש עשבים, מנקש מילים, משקה נחלים, משקה שתילים, אוחז ענפים. העיקר שתקראו לי לאירועי ט"ו בשבט של קק"ל. זה בסדר, עמוס. קרן קיימת לישראל קוראת לך ולכולם לאירועי ט"ו בשבט ביערות ובמשתלות של קק"ל. האירועים מותאמים לשנת השמיטה. פרטים באתר. קק"ל. מחזירים אהבה ליערות ולסביבה. איך אני יורד מפה?